צריך את הזמן הזה יהיה מצוין, זה בעצם מה שאני חושב בכל אופן. תודה לך דוקטור פישמן. תודה רבה. ועכשיו נעבור לנושא אחר, המקרה שמסעיר השבוע את ישראל, דוד הנחלאוי. בואו נשמע מה יש לחבר הכנסת אחמד זיבי לומר לנו. שלום לחבר הכנסת אחמד זיבי. שלום וברכה. בוא תספר לנו מה אתה חושב על התקרית שאירעה בחברון כאשר מחבל פלסטיני תוקף חייל שבמשמרת בצבא ההגנה לישראל. תראה, גם אני עם דוד הנחלאוי, אני חושב שזה מראה על גזענות לשמה. בתור חייל שמשרת בצה"ל, הוא היה מאוד מאוד נחמד למחבל הזה. לדעתי צריך לפתוח למחבל הזה את הטיזי בג'יק של מסעית, וזה הדרך הכי טובה, ככה אני חושב. סליחה? כן בדיוק. תראה, זה לא אפשרי שיתנו למחבלים כל הזמן יד חופשית במדינה הזאת, זה צריך להיפסק. אני לא מבין למה רק אני חייב לקום ולומר כל פעם זה לעשות דברים כאלה. אני לא מבין למה אתם לא יכולים להסתדר לבד, זה לא אפשרי. רגע, אתה לא רוצה להגיד לי שזה הפתרון שיש לך להציע? זה הפתרון. המדינה לא צריכה להתנהג בצורה כזאת, המדינה מתנהגת בצורה לא סקטוריאלית, בצורה בשיסטית, בצורה גזענית ביותר. זהו, זה מה שאני אומר. טוב, תראה, אני חושב באמת שזה הדרך היחידה, או אפשרות אחת לעשות, זה לשים להם תחת הרימון, או לשים להם איזה פצצה חזקה לפחות 3 קילו, בשביל לפתוח להם את זה גדול. טוב, אני חושבת שהעברת לנו את דעתך. את סליחה לדעת, זה הדרך של זה, אין מה לעשות. אין דרך, לא סליחה, את לא תנתקי את הטלפון. זה לא ככה גזענית אחת, תתביישי לך, זה חוצפה, אני לא אתן, זה לא יהיה פה גזענות במדינה הזאת. שום דבר גזענות. וכעת נעבור לדוברת שולי קוזק. כן, אני רוצה להגיד את כל האוספים שלי מהמותחי ביקורת שהם בעד דוד הנחלאוי מכל העולם, שרי חוץ, יועצי פנים, חברי כנסת למיניהם. אנחנו נתחיל עם הצאר הרוסי, ססה שרנייב. Парванис, шкода знает, насколько горбать Давид Нахлауи, а злагом потом хожнизне с фатари. ונעבור ליועץ מדיני, צ'אי קוטה. צ'אווה תום דוצ'גאבה דוד נחלאוי תונזון אשארה דרובה צצאדגי. שר הפנים של צרפת, ג'ורג' פרדו. Au tapant de se les faire partie de jonglerie, c'est le partant David Nakhlaoui. Alors jongleur de pensée d'Israël devant. השר הגרמני, שנייטחייר. Zweitstig sterren morden. De voide des leren Barton David Nakhlaoui tons dichter den macher sperrers weinzer de chest obanter der. נשיא איראן, מוסטפא חלימי. برای ترماز چرماکین در راست میکتی دراگی دوید نخلوی تراسی شزماد اسرائیل تماویت. חבר הכנסת שוטה דורדרשווילי. דתכן נתרי מוצחקתה דוד נחלאוי דתכן נתרבו תוך הניה תחדיני משתרי ותסידה פוקד צצחן נצי דרי. וכעת נעבור לשר הפנים אברהם קטורי של אתיופיה. פורנו קרטצ'ן סטאד פורדדן דוצי מוקתה בבירה דוד נחלאוי סנדורצ'נו סטאקרה בגטבנדו. ועכשיו אנחנו חוזרים בחזרה קצת אחורנית אל שר ארגנטינה, ספניולי קונג'וחה. Sì, caca peperione fa che tarbone sa porrico no mosso. Sinare la pora che rogará co bafani la satindos o parque la cande David Nakhlaoui bosono da rea cacat Israele por afodo asito tarine cafandi so o parquet. Bepas. יועץ ועדת טורקיה, סלטו קורים. Turgun çallatin de basalatin ktikada kutin boş velatın xaltada çide pasder no David Nakhlaoui bu Biden de tatalut İsrail tatan dogdunum dikatın. יועץ ועדת חינוך של עיראק, סעיד ארקת. قايد صاحب مقبادي قبا صدقات بابادي بقوصل وحبحداي بارا دافيد نحلاوي تطلق باي
بابا يسبقهم جوا الوالد قبادي وسط إسرائيل تقبل. מפקד תת-אלוף צה"ל, אברהם קרצ'י. כל מה שהיה פה בעצם זה היה פה מהלכים לא גאונים בכלל, היה פה מהלכים שונים ומשונים. אני חושב שיש פה איזה מקום כלשהו לסדר את הדברים האלה בצורה כזו או אחרת, ואני חושב שזה לא אפשרי שבן אדם שמנסה להגן על עצמו יבוא למצב כזה של להיכנס למעצר. הכתב אלברט ונונו. אלברט, אני אומר לכם, אם אלברט אומר מילה, שדוד נחלאוי הזה אותו בחור עשה בשכל, אני במקומו תופס את הבן אדם הזה, ערבי מוריד לו ראש. זה לא ייתכן שבמדינה שלנו, זה מה שיעשו לחיילים שלנו, במקום לתת יד לחיילים, נותנים יד למחבלים. איך אתם מבינים דבר כזה? זה לא מובן. ונעבור לשרת הפנים טוקי פנטוץ'. Ternyata siya tuh cangga duduri nggak sandara. Cuma potinya tak tudu. Ia potinya kasan duduri. Tak kata David Nakhlawi tentara cutunya ka sambadudu. ונעבור לעיר הסעודית המשתוללת שבה ראש ממשלת דובאי, אחמד אל-ג'זרי. תראה, אני חושב צריך לעשות הבדיקה לכל הדברים האלה. לא ייתכן, אני שלוש ילדים שלי למדתי אותם כולם ביחד. ואחד, זוש, תלתה, גם אני דוד נחלאוי, דוד נחלאוי. בסדר, הבנתי אותך, שמעתי, די מספיק, חלאס. וואלה אמא, אני רוצה בוקסר של דוד נחלאוי. זיהו לי כסף? מה נראה לך? איפה נמצאת פה? תפסיקי! חלאס, מספיק! אז זה לפי מה שאתם שומעים, זה כל הגישות שיש לנו שהם בעד מותחי ביקורת, שהם בעד דוד הנחלאוי מכל העולם. אז כמובן המסקנה ידועה פה שכולם פה בעד דוד הנחלאוי. דוד! כן, כמו שמשתולל ברחובות כולם צועקים דוד נחלאוי, וזה מה שאני ערכתי עתה, זה מה שיש לי לומר.